מספר התושבים כאן היום 10,000 תושבים. 50% בוא נגדיר את זה ככה, 50-50, נוצרים ופלאחים, עם מיעוט של כ3% דרוזים. אוקיי? הסיפור של המשפחות הדרוזיות, משפחת חיר, אנחנו נדבר עליהם שהגיעו לכאן עקב פיצולים פנימיים, 3% בתוך ה10,000. אוקיי? עכשיו, כשהנשיא יצחק בן צבי מדבר על אותו כפר יפה ואותה שמש בוהקת ואותה מילים רומנטיות, הוא לא מתכוון למקום שבו אנחנו עומדים. נשיא יצחק בן צבי, כשהוא עומד בתוך הזיתים, הוא רואה את ההר למעלה שאפילו אנחנו מכאן, שאנחנו מאוד קרובים לשם, לא רואים אותו. הוא רואה את כפר יאסיף של פעם. הוא רואה את כפר יאסיף של עד 1948 ועד המהפך הגדול שמתחולל בה ב-48. וכשציינתי קודם שהלכות החיים בתוך המרחב האוריינטלי הזה הם כל כך דינמיים שאין דבר עומד על תילו ואין כמעט דבר על פני האדמה שהוא מה שהיה באמת, הרי תקחו בחשבון שכך נראה כפר יאסיף. אבל אם אני רוצה לומר מתי הקטע הכי משמעותי בחייו של הכפר שקיבל את הצורה הזאת, זאת הייתה 1948. בטרמינולוגיה שלנו, מלחמת העצמאות, בטרמינולוגיה של הערבים, נכבה זה מוסד פוליטי, אוקיי? מלחמת 48. ככה? ככה קוראים לזה, אוקיי? ב-1948, כשהבעלה אוחזת בכפרי האזור, והם לא מעטים, לכל הציר הזה, קיבוץ בית העמק יושב על קוויקת, גליל, עמקה, כל אלה כפרים, כל אלה אזור של נתיב השיירה, ב-1948 כשזה קורה, או שרובם בורחים למקומות אחרים, או שהפליטים שבורחים מן הכפרים שלהם, מסתופפים ומצטופפים בתוך הכפרים שנמצאים בתוך המרחב, יותר מכל בערים גדולות או כפרים בטוחים. או כולם רצים לאקו המתרוקנת, או נצרת המתרוקנת, נצרת, סליחה, צריך להגיד לא נצרת, או באים לכפר יאסיף, לא מתרוקן כל כך, אבל נחשב לפתוח בגלל תושביו הנוצרים. וזה הרגע שבו המרחב הנוצרי-אורתודוקסי, עם מיעוט קטן של דרוזים, מקבל לתוכו את פליטי הפלאחים מכפרי האזור. וזאת, זה כאן פרשת המים של הכפר. וכל מה שאתם רואים כאן, עם כל היופי של הכנסייה שאסור להיכנס אליה, אתם יודעים, בכלל בטיחות, היא לא מותרת, הם מפחדים שמישהו שם בפול עליו איזה פיגור. כל היופי שלו בעצם היה למעלה. וכל גבב הכפרי, כל גבב המוסכים והמקולות האלה שאתם רואים הם תוצר של מה שהתרחש מ-48 ואילך, שאנשים באים לעין בית ומייצרים לעצמם בתים ומקומות ואדמות ומנכסים לעצמם, והגבר הבטון הזה זה בדיוק העניין, אוקיי? אנחנו יוצאים מכאן, שלא בהכרח זה המקום הכי נכון להתחיל טיול, אבל הוא יכול להיות מצוין גם להתחיל וגם לסיים, ויכול להיות מצוין גם בכיכר השנייה, אני אראה לכם את שניהם, אתם תחליטו מה מתאים לכם, בסדר? אנחנו נתחיל בביקור בכנסייה האנגליקנית, בכפר.